אלוהיך, פרק ח', פסוק ז'. כי השם אלוהיך מביאך אל ארץ טובה, ארץ נחלי מים, עיינות ותהומות, יוצאים בבקעה ובהר. טוב, ודאי שביחס ליושבי מדבר, ארץ שיש בה עיינות ותהומות, נחלי מים, זה דבר גדול. ארץ חיטה וסעורה וגפן ותאנה ורימון. ארץ זית שמן ודבש. ארץ אשר לא במסכנות תאכל בה לחם, לא תחסר כל בה. ארץ אשר אבניה ברזל ומהרריה תחצוב נחושת. ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוהיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. כל זה ראינו פעם שעברה. אני רוצה פה להוסיף דיוק. בין שנפרש שבאכלת ושבעת הוא רשות, כמו שההלכה אומרת. בין שנאמר שזה אפילו מצווה, כן, ואכלת ושבעת. דבר אחד בטוח, שלאכול ולסבוע זה לא רע. נכון? זה לא רע. נכון? כי הרי כתוב, זה ברכה, השם אלוהיך מביאך אל ארץ טובה. אם כן, ואכלת ושבעת, הוא דבר טוב. בואו נראה שני פסוקים. הישמר לך, פן תשכח את השם אלוהיך, לבלתי שמור מצוותיו ומשפטיו וחוקותיו אשר אנוכי מצווך היום, פן תאכל ושבעת. פן, כל מקום שבו כתוב פן, זה מצוות לא תעשה, נכון? פן, לא, שמור, ישמר. כל מקום שזה כתוב כך, זה מצוות לא תעשה. אז מצד אחד אתה אומר לי, ואכלת ושבעת, וכאן אתה אומר לי, פן תאכל ושבעת. קודם כל שיש פה סתירה. ניסיונות לפתרונות תשאיר לי. אבל אני לא יודע אם אני רוצה שיהיה ברור שיש פה לכאורה סתירה, נכון? כן או לא? מה? למה לא? למה אין פה סתירה? שאלה איך אתה אוכל. אז זה כבר ניסיון של תשובה. אתה מבין את ההבדל בין שאלה לבין תשובה? כדי להבין שיש תשובה, צריך קודם כל להבין שיש שאלה. בסדר? אם אני אומר לך, תאכל, ואחרי זה אומר לך, אל תאכל. יש פה סתירה. אחר כך אתה מזיר, לא, התכוונת עם קרקע זה, זה כבר תשובה. בסדר? אז צריך קודם כל שיש פה שאלה. כי אם אתה לא תבין שיש פה שאלה, התשובות שתיתן תהיינה שטחיות. בסדר? זה כמו שלמשל גם בגן עדן, נאמר, מכל עץ הגן אכול תאכל. מצד שני כתוב, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל. אז תחליט, או שאני אוכל או שאני לא אוכל. אמרתי בהתחלה, מכל עץ הגן אכול תאכל. זאת אומרת, אני לא אוכל. אז יש פה מצוות עשה, יש פה מצוות לא תעשה. רואים פה שהדבר חוזר על עצמו. כלומר, הניסוח הכפול ביחס לאכילה, מופיע, כמו שיש במעשה האדם הראשון בגן עדן, מופיע גם פה. עכשיו, מה שאני רוצה מזה להבין, שזה שכתוב פן תאכל ושבעת, ברור שחייב להיות, מוכרחים להבין, שזה לא דבר מוחלט, נכון? שאם לא כן, לא היה כתוב, ואכלת ושבעת כברכה. אלא מה? בואו נחזור לפסוק י'. ואכלת ושבעת, וברכת את השם אלוהיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. כלומר, אתה צריך לברך את השם על זה שהוא נתן לך ארץ טובה. כלומר, האכילה והשביעה, זה מזכיר לך שיש אלוהים. ולכן, מתי אסור לאכול ולסבוע? בלי ברכה. שזה לא מזכיר לך ששם. במקום לנסות כל מיני פטנטים, אני מציע שנסתכל בתורה. כן? מתי זה לא טוב לאכול ולסבוע? פן תשכח את השם אלוהיך. בסדר? זה הפסוקים. לא צריך בלי ברכה, לא צריך להגיד... פשוט, כתוב. פן תשכח את השם אלוהיך, אם אתה שוכח, אז אל תאכל ואל תסבע, כי זה יותר מסוכן, לאכול ולסבוע באופן המביא לידי שכחה. כן? מצאנו דבר מעניין, אצל אברהם אבינו, לפי המדרשים. איך אברהם אבינו היה מלמד את בני האדם שיש אלוה? הוא היה מאכיל אותם, נכון?
היה פותח את האוהל, אנשים היו באים, אוכלים, ואז הוא היה אומר לאנשים, תגיד תודה, תודה למי שנתן לך. ואז הם היו אומרים, תודה לאברהם. ואז אברהם היה מתקן אותה, ואומר, לא, לא לי, אלא למי שברא את העולם. עכשיו, מדוע שאברהם לא יתחיל בספרי פילוסופיה? כן, שיברר, האם יש סיבה ראשונה או אין סיבה ראשונה, וכדומה. מה עושה אברהם? הוא לכאורה הולך כמו איזה חבדניק, כן? נותן סופגניות, יהיה מאוד נחמד אצלי, נחמד היה, יאללה, בוא תעבוד את השם. כן? זה לא נשמע. אלא כנראה שאברהם רצה ללמד משהו. כשאתה אוכל, אתה במצב שבו אתה מוכרח להודות שאתה נברא. כלומר, מה פירוש נברא? שאתה מקבל את חייך מזולתך, מחוץ לעצמך. ואז מכאן נקל לך להבין שיש לך בורא. מה שאין כן, אם אינך אוכל, אז אתה עלול להיכנס לגאווה דווקא. כי אני המקור של החיים שלי. מה שאין כן שאני אוכל, אני מוכרח להודות שהחיים באו לי מבחוץ. אבל בין זה לבין אלוהים יש עוד מרחק. בין זה לבין אלוהים יש לזה עוד מרחק. אכן, בהחלט. אני רק אמרתי שיש פה החוויה הקיומית של הנברא. מי שמקבל את קיומו מזולתו. זה הכוונה. לא אמרתי שזה הוכחה למציאות השם. אבל אברהם אבינו רצה להכניס את האנשים למצב קיומי של נברא. זה הכל. הרב, אז אם ככה, משה היה צריך לעשות 40 יום סעודות פאר, לא צום. לא אכל ולא שתה ולא שתה. לפי זה משה רבנו היה צריך לעשות 40 יום של סעודה. סעודת מצווה? של סעודת מצווה. לקבל את התורה. לקבל את התורה. כי לא אוכלים, אתה אומר, זה גאווה. כי לא אוכלים, לכאורה זה גאווה. אז לכאורה משה היה צריך לעשות 40 יום של סעודה. כן? נראה לי. נכון. לכאורה זה מה שהיה צריך לעשות. אלא מה? הוא צם כדי לקבל את התורה. כלומר, הוא צריך לשכוח את עצמו קצת. אבל נאמר שם על אצילי בני ישראל ויחזו את האלוהים ויאכלו וישתו. כן? כלומר, יש הצום הוא, אפשר לומר, הדרכת מעבר. כמו שגם אנחנו ביום הכיפורים. בשביל אנחנו צמים ביום הכיפורים? הלו, מה המטרה של הצום? כן? התשובה היא בשביל הסעודה שבמוצאי הצום. נכון? דיברנו על זה. כלומר, מה? לחמין. החמין שבמוצאי הצום. זאת אומרת, אנחנו צריכים במוצאי הצום לחזור אל מצב שבו האכילה לא מפילה אותנו, אלא להפך. היא נותנת לנו את קרבת האלוהים. כמו שאומרים בסוף יום הכיפורים, לך אכול בשמחה לחמך, ושתה ביין טוב, בלב טוב יינך, כי כבר רצה האלוהים את מעשיך. אוקיי? משה זה כדי לקבל את התורה. אז כדי לקבל את התורה, הרי התורה היא לא מהעולם הזה. אז כדי לקבל את התורה, אתה צריך להתבטל. אז אם אני רוצה ללמוד עכשיו טוב איזושהי סוגיה, זה טוב שאני אצום? אני אבין אותה יותר טוב? אם אתה לא אוכל יותר מדי, אז באמת הראש שלך יותר צלול. זה נכון. כן? רצה לי? בבקשה. יוצא, אמרנו שאם אדם לא אוכל, לא יכול להודות. אם אדם לא אוכל, הוא לא יכול להודות. לא יכול להודות, אבל מה שיקרה פה, בסוף הוא יצטרך לאכול. יכיר את הקדוש ברוך הוא יותר. זה, כלומר, בסוף הוא יצטרך לאכול והוא יצטער על זה. כן? הוא יצטער על זה. לא, אז יודע לקדוש ברוך הוא יותר. אם אתה רוצה. על כל פנים, טוב, יש עניין לאכול מצה לתיאבון, ושאסור לאכול ערב ושבת אחרי הצהריים כדי שיהיה רעב וכו', נכון? יש דבר כזה. טוב. על כל פנים, מה זה חשוב לי כל הסיפור הזה? אנחנו נראה עוד מעט השלכה של הניתוח הזה של הטקסט. אני חוזר כאן לפסוק י"ב. פן תאכל וסברת ובתים טובים תבנה וישבת ובקרך וצונך ירביון. וכסף וזהב ירבה לך, וכל אשר לך ירבה. מה ייתן לך את אותה גאווה? זה שזה בתים שאתה תבנה, נכון? כן? ובתים טובים תבנה. זוכרים בסוף פרשת בית חנן היה כתוב אחרת. היה כתוב רגע.
כן, בפרק וב, פסוק י'. והיה כי הביאך השם אלוהיך אל הארץ אשר נשבע לאבותיך לאברהם, ליצחק וליעקב לתת לך, ערים גדולות וטובות אשר לא בנית, ובתים מלאים כל טוב אשר לא מילאת, ובורות חצובים אשר לא חצבת, כרמים וזיתים אשר לא נטעת, ואכלת ושבעת, ישמר לך פן תשכח את השם אשר הוציאך מארץ מצרים בית עבדים. אז מה? זה כמו שיש סוגי גאווה. יש גאווה מזה שדברים באים אליך בקלות, ויש יש גאווה מזה שהדברים באו לך בקושי. בסדר? שני סוגי גאווה. מה? כן, אז מה שכתוב כאן פרשת עקב, זה מעשה ידיי, שאני עשיתי. ופרשת ויתחנן, דווקא זה בא לי בקלות, לא עשיתי כלום. אז אני מפונק. בסדר? לא חושב. למה אין ויתחנן כבר אל עיר ורח, האם כבר מאחד על הסבת? לא הבנתי, מה? טוב, אני לא יודע אם זה לא סותם. מה אתה שואל? בבית חנן כתוב, ואכלת וסבעת, למה כן? כבר אין שם וברחת? למה מחכים עד הפרשה? למה אין שם וברחת? נו, מה הסיבה? אני אסביר לך. כל פרשת בית חנן היא פרשה של קבלת התורה. וקבלת התורה, הנברא בטל. כן? כמו משה רבנו, שגם כן, צם 40 יום. מה שאין כן, פרשת עקב זה אחרי. אחרי מתן תורה, זה כבר הפעולה של הנברא. ולכן גם ההבדל בין שני סוגי הגאווה שהכתוב מזהיר אותנו מהם. הגאווה ממה שבא לך בקלות זה בבית חנן, איפה שאתה רק מקבל. והגאווה בפרשת עקב מזה שאתה פועל. מה הרסני יותר? מה הרסני יותר? אינני יודע. אז האמצע זה שאתה גם פועל, אבל מה מקבל קצת עזרה? לא. מה שבאמצע זה שאתה מודה לשם. הנה, פסוק י' ג', אני חוזר עכשיו לפרק ח', פסוק י' ג'. ובקרך וצונך ירביון, וחסב וזהב ירבה לה, וכל אשר לך ירבה, ורם לבבך, ושכחת את השם אלוהיך, המוציאך מארץ מצרים ובית עבדים, המוליכך במדבר הגדול והנורא נחש שרף ועקרב וצמאון אשר אין מים, המוציא לך מים מצור החלמי, שאמרתי לך מן במדבר אשר לא ידעון אבותיך, למען ענותיך ולמען נסותיך להיטיבך בחריתך. אז זה מה שאסור שיקרה. מה כן צריך להיות? פסוק י' ז'. ואמרת בלבביך, כוחי ועוצם ידי, עשה לי את החיל הזה, וזכרת את השם אלוהיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל, למען הקים את בריתו אשר נשבע לאבותיך כיום הזה. כלומר, בדיוק כמו שמצאנו, ואכלת ושבעת, זה חיובי כשזה מביא לוברכת, אז אם כך, ואם אתה לא תאכל ולא תשבע, לא תוכל לקיים מצוות ברכת המזון, בדיוק באותה מידה אתה חייב לומר בלבביך, כוחי ועוצם ידי, עשה לי את החיל הזה, אתה חייב לומר. כדי שתוכל לקיים וזכרת את השם אלוהיך, כי הוא נותן לך כוח לעשות חיל. מכאן שיש אולי אפילו מצוות עשה, לומר כוחי ועוצם ידי, עשה לי את החיל הזה. ואז על ידי שתאמר את המילים האלה, שתרגיש את ההרגשה הזאת, תוכל גם לזכור את השם אלוהיך. אבל זה לא שייך, ואמרת מילים אלוהיך לא שייך לפסוק ט"ז? אתה אומר פסוק י"ז, אתה אומר שפסוק י"ז הוא המשך של ט"ז. זאת אומרת, שזה המשך הקלקול, כן? כן. ואתה מביא ראייה מן הוו. אין שום ראייה מן הוו כלל וכלל. מסיבה פשוטה, כי זה לא וו החיבור, זה וו ההיפוך. נכון. אבל השאלה היא, מדוע בכל זאת לא לחבר את זה לקלקול? מדוע אני אומר שאמרת, כוחי ועוצם ידי עשה לי, זה חיוב ולא קלקול. מניין לי. נכון? בשביל זה אני ארחתי כל כך הרבה, ואכלת וסברת. וברחת. שהכתוב אמר לי אחר כך, פן תאכל וסברת, והסברנו שפן תאכל וסברת זה רע. מתי זה רע לאכול ולסבוע? אם זה גורם לשכחה. אבל אם זה לא גורם לשכחה, עד רבה זה גורם לברכה. ואכלת וסברת וברכת. זה לא מסוכן. רגע, קודם כל ניתוח הטקסט, לפני המסוכן. נכון שהטקסט אומר את זה? רגע, בלי אבל. הטקסט אומר את זה? אומר. יפה. אז באותה מידה גם הטקסט אומר לך, ואמרת כוחי ויוצא מידי, עשה לי וזכרת. נכון? זה בדיוק כמו, זה מקביל לבאכלת וסברת וברכת. הייתי? כן.
כן, זה קשה, אבל... למה זה קשה? כי זה לא רגיל. לא, כי דוד המלך, שהיה כנגד, לא יודע, משהו כמו כל ישראל, הוא אומר, אני תולה. נכון. הוא עשה תהילים ועשה הרבה דברים. אני כולה, יש לי בית ואוכל, אז אני אגיד, אני כוכי בעוצם ידי, מה קרה? כדי לזכור את השם אלוהיך. אבל זהו, זה, אני פשוט, אנשים, רוב האנשים, אנשים פשוטים, הם יגידו כזה דבר, אז זה יכול להפיל אותם. זה ממש שיש פה סכנה. זה משפט שהוא... עכשיו אתה שואל שאלה חדשה. אתה אומר, זה לא מתוך הטקסט, אתה אומר, מן החיים. כן. מן החיים אתה רואה שדברים כאלה מסוכנים. האדם מתגאה במה שיש לו. כן. נכון? אלא אם כן, הוא זוכר את השם אלוהיך. נכון? זכרת את השם אלוהיך, יש בשביל זה פסוק י' ח'. למה להתעלם ממנו? כי לא זוכרים, מה לעשות? אנחנו לא זוכרים, מה? מה, לא זוכרים? אדם קנה פלאפון כבר מרגיש כאילו כבר איזה טקסס, משהו כבר... זה, אדם קנה פלאפון, אייפון, לא סתם. אייפון. כן. אז הוא מרגיש שהוא מלך העולם, נכון? הפלסטיק. אז מה תגיד, שהוא לא יקנה פלאפון? לא, שהוא לא יגיד ש... הרי, אז מה הוא יעשה אחרי, נוי? הרי, יש פשוט כמה אפשרות. יש אפשרות אחת, זה לבטל את כל... לבטל את הערך של הקדמה. כלומר, אין ערך לכל הקדמה. ולכן עדיף לחיות עם פלאפונים מאבן, כמו בתקופת האבן. כן? זה לא מצלצל אפילו, אתה לוחץ, זה לא... כן? זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, זה שאנשים כן יפתחו את הפלאפון. ואז מה יקרה? שיגידו את הפסוקים שהרב קוק היה אומר, שהיו מרימים אותו בשם השמחת תורה, היום הפסוקים של איוב אומרים, שהוא היה אומר. רק רגע. לקנות פלאפון, להגיד פסוקים מאיוב, זה מקובל עליו. או לקנות פלאפון ולזכור את השם שנתנו את הכוח. אבל זה לא אנושי, זה לא נשמע אנושי. לא, כי מה שאתה אומר זה לא אנושי. כי מה שאתה אומר זה שאדם צריך לעשות מעשה ולא להרגיש שהוא עשה את המעשה. זה שקר. מה, זה לא נכון שזה כוחו ועוצם ידו שעשה לו? זהו, אבל בגלל זה אין לך כסף. אם אתה תגיד לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לזכור אותך, יהיה לך כסף. כן, עכשיו תבין משהו. הרב צבי יהודה זצ"ל היה שולח את התלמידים של הישיבה לראות את המצעד הצבאי ביום העצמאות. הייתה תקופה של יום העצמאות, היו עושים מצעדים צבאיים. למה? כי המדינה הייתה עשירה. בימינו שאין כסף, אז לא עושים מצעד צבאי ביום העצמאות. אז... הוא היה שולח את התלמידים לראות את המצעד, כדי לקיים, ואמרת, בלבביך, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. ואז הוא מוסיף, כי מתוך כך, וזכרת את השם אלוהיך. מה שאין כן, אם הברירה היא, כלומר, אם כל הזמן אני מפחד מן הגאווה, אז באמת אני לא אעשה כלום. אני לא אקים את הצבא הזה. אני לא אקים את הבית שלי. אני לא אעשה את הפרנסה שלי. ואלה שיעשו, יהיו דווקא הרשעים, בעלי הגאווה. זה מה שאתה רוצה שיקרה. נכון? הרב מסביר שפסוק י"ז הוא חיובי. זה מה שרוצה, כמו שאני... רגע. אני רוצה לחזור על השאלה, זה שאלה יפה. אתה שואל, האם אני מסביר שפסוק י"ז הוא חיובי? כן. בוא ננתח את הדברים שאני אמרתי עד עכשיו, ונראה. אני הבנתי. זה חיובי? אכן כן, פסוק י"ז. פעם הרב אומר, פשט הפסוק, לא טוב. רגע, אני רוצה להגיד משהו. האם כבודו רואה לעצמו לנכון לחלוק על הר"ן ורבנו יצחק אברבנאל? על הסף לא. לא, זהו. אז הר"ן ורבנו יצחק אברבנאל, שניהם אמרו שהפסוק הזה הוא פסוק חיובי. אז יש בסוף התפילה 10 זכיות שחייב אדם לזכור. נכון. אני יודע שאתה תחלוק על החייב. כן. כן, אבל לא מופיע את הכל וזה, אלא כוחי ועוצם ידי, רק זה. משמע... זה שלילי. מה? אתה אומר שבעשר זכירות מה מוזכר שם? זה כוחי ועוצם ידי, עשה את החיל הזה. לא, שם כתוב, לא, ההפך. הזכירה זה פסוק י' ח' שמוזכר בעשר זכירות. וזכרת את השם אלוהים. כי הוא נותן לך כוח לעשות חיל. הפסוק, ואמרת בלבביך כוחי ועוצם ידי, לא מוזכר בכלל. אז לכן אתה לא יכול לדייק מה דעתו של מחבר הזכירות. בסדר. בכל זאת. עכשיו, אני רוצה להביא משהו. מתי הדפיסו את ה-10 זכירות האלה? זה בטח 800 שנה. 800 שנה? לא מאמין לך. זה בטוח הופיע הרבה אחרי הר"ן ורבינו יצחק אברבנאל. ששניהם אומרים, ואמרת כוחי ועוצם ידי, עשה לי את החיל הזה, שהכתוב לא יבטל את ערך האמצעים. ככה הם אומרים. מה אני אעשה? כן? אגב, אני זוכר, שפעם יצא לי לדבר בפני אנשי כנסייה
הם שאלו אותי על מדינת ישראל. אז אני דיברתי על הגאווה הלאומית וכו'. והבאתי בין היתר את זה שהרב צבי יהודה היה אומר ללכת למצעד הצבאי, משום ואמרת בלבביך כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. כל הנזירים והנזירות אמרו, זה לא יכול להיות, זה פסוק שלילי. אמרתי, תביאו לי תנ"ך. הביאו לי משהו מלא צלבים, אמרתי לו, לא, אפשר משהו אחר בבקשה. הביאו משהו אחר. ואז אמרתי להם, איך אתם מבינים ואכלת וסברת וברכת? כחיוב או כשלילה? אמרו כחיוב. אמרתי, איך אתם מבינים פן תאכל וסברת? שלילה, איך זה מסתדר? אמרו, טוב, זה תלוי, אם אתה שוכח או לא שוכח. אמרתי, בדיוק אותו דבר. אמרו, וואלה, לא חשבנו על זה. בסדר. לא, אבל אני אומר, זה נקודה שהיא מאוד מאוד חשובה, משום שזה בא להסיר מן המחשבה המוטעת שהאמונה או הדבקות הדתית היא מעודדת סוג של בטלנות, של מסכנות. ברור? כן, בבקשה. לא הבנתי, אדם אחד אני יכול לדעת מתי האכילה תגרום לו לזכירה? מתי אדם יכול לדעת איך אם האכילה תביא אותו לזכירה או לשכחה? הגישה. הרב צבי יהודה היה משתמש בביטוי נפלא שמתרץ מאות סוגיות בתורה. הביטוי היה מורכב משלוש מילים בלבד. הכל תלוי בגישה. בסדר? והתורה לא מספרת לנו. כי זה נראה שבפסוק י"א, אולי זאת הגישה בעצם. אדם שהוא כבר שכח ואז הוא אוכל, לא? פן תשכח. זו, השאלה היא, מה שאתה אומר ככה, האם פסוק י"ב הוא תיאור הסיבה של פסוק י"א, או התוצאה? זה לא כך פשוט. כן. ומה? השאלה היא, בצד השלילי של האכילה והסביעה. האם זה האכילה והסביעה שהביאה לשכחה, או השכחה שהביאה לאכילה וסביעה? אני אומר שהפסוקים ניתנים פירוש כך ופירוש כך. מה, שתי סכנות שקיימות בבד? מה? חסי שתי סכנות שקיימות בבד? כן, השאלה היא איך להבין את הפשט של הכתוב. פה יש מקום לספק בהחלט, כן. האם זה בעצם אולי עוזר לנו, בקשר למאמרת בזמנך, האם זה עוזר לנו מעין דרך שבה אתה כן עושה משהו ויש לך לרעה, אבל בכל זאת מחבר את זה להשם, ואז אתה בעצם מבטל את זה. זאת אומרת, אתה כן פועל בעולם. סירה, למה זה גאווה? סירה, למה כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, זה גאווה? לא גאווה, זה טבעי. זאת האמת. כלומר, אדם יודע, תלה תמונה על הקיר, הוא יגיד, לא אני תליתי? זה שקר, הוא תלה. אני תליתי והשם... מי נתן לי את הכוח לתלות? ריבונו של עולם נתן לי את הכוח לתלות את התמונה, אבל זה הכדור, אבל זה האדם עשה. זה התחברות אל השם. בסדר, אבל אני אומר, זאת לא גאווה. האמירה, כוחי ועוצם ידי, עשה לי את החיל הזה, איננה גאווה. כן. אז למה זה לא מופיע, פסוק י"ז, במקום פסוק י"ח? זה היה הרבה יותר ברור. אם היה כתוב, וזכרת את השם אלוקיך, ככה וככה, ואמרת בלבבך. אתה שואל ככה, מדוע לא כתוב תחילת פסוק י"ח וזכרת את השם אלוהיך, ואחרי זה פסוק י"ז ואמרת בלבביך? כן, זורק עליו אור בעצם. הבנתי את השאלה. אתה רוצה גם תשובה? כן. כי העניין הוא לא לזכור את השם אלוהיך. העניין הוא לזכור שהשם הוא נותן לך כוח לעשות חיל. נכון כך כתוב פסוק י"ח? תסתכל טוב בפסוק י"ח. וזכרת את השם אלוהיך, לא מסתיים הפסוק שם. נכון? כן. אלא יש המשך. כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. אז צריך היה להזכיר קודם כל שיש החיל. הבנת? זה לא עובד על ריק. כאילו זה עבודה מלמטה. הקדוש ברוך הוא נתן לך כוח לעשות חיל. אז אם כן, הקדוש ברוך הוא לא סתם קיים. לא סתם זכירת מציאות השם. היה יהודי אחד בשם, לא יהודי, סליחה, גוי. דיברנו עליו כמה פעמים. מהטמה גנדי. הוא היה לפעמים צם 20 יום. ככה רצוף. ואז שאלו אותו על מה הוא חושב, מה קורה לו כשהוא צם. אז הוא אומר שהוא חושב על אלוהים. כלומר, אצלו אלוהים זה בטן ריקה. אז זאת אומרת שכשהוא אוכל, הוא שוכח את אלוהים. ברור? וזה בדיוק ההפך מכוונת התורה. אתה תאכל ותאמר כוחי ועוצם ידי, ותזכור. אנתה? טוב. זה, אני חושב שזה הבדל מהותי בין היהדות לבין הסגפנות והמיסטיקות השונות שיש בעולם. בסדר? אפשר להמשיך? כן, בבקשה. יש פה שאלות.
שלום כבוד הרב, האם פרעו שם רשעם יריקב לא היה אוכל? הרי מלאכים נוהגים לעשות סעודות גדולות. רש"י מביא את עניין הנקבים במחילה, אבל סעודה? תודה. לא אמרתי שפרעו לא אכל. אבל אמרתי שאצל הגויים יש נטייה כזאת להאריך את הצום בתור קרבת אלוהים מועדפת. מה בדיוק ההבדל בין לומר כוחי, עוצם ידי וכו', ולזכור את השם, לעומת לומר שהכל מהשם? אפשר להדגים? כן, יש הבדל בין לומר לבין לחוות. כי לומר הכל מהשם, זה נשאר בתחום של ההכרה, של האמונה, אולי של השכל. אבל כאשר האדם מרגיש את קיומו על ידי המעשה שהוא עושה, כאן המבחן האמיתי לומר שהכל מאת השם. כן? זה לא חוכמה על ידי שאדם מבטל את קיומו לומר שהכל מאת השם. כן? זה כמין תנועה של מוות. אלך אומר דוד בתהילים, כי אין במוות זכרך. אין במוות זכרך. בשאול מי יודע לך. טוב. מה זה שדוד אומר, ואנוכי תולעת ולא איש? כן, מה ההקשר? וחרפת אדם הוא זויעם? כן, שם זה ביטול מוחלט של ה... כן, הוא ביטל את היצר הרע שלו. אבל היה לו מה לבטל. זה כמו שכתוב במסכת תמיד. מה יעשה האדם ויחיה? עונה הגמרא, ימות. שואלת הגמרא, ומה יעשה אדם וימות? עונה, יחיה. כלומר, זה נכון שיש מצבים שבהם יש לאדם המתה של הישות שלו. אז זה בתנאי שיש לו ישות. אבל צריך קודם כל שיהיה ישות, מה להמית? לכן, מה יעשה אדם וימות? יחיה. שמה? שיהיה רוחי בעצם ידיעו כאילו שלב מעבר, מה? לא, זה לא שלב מעבר. עד שהוא מבטא את עצמו. לא. זה תלוי. באיזה מצב, הייתי אומר, הוויה כללית אתה נמצא. בהוויה כללית של ארץ ישראל, להפך, אין עניין של ביטול. אז למה דוד? מה? למה דוד כאילו יצא? דוד זה היה מדרגתו האישית. מלכות ישראל, כן, הוא הרי ליבו לב כל ישראל, אז אין לו מעצמו כלום. פסוק י"ט, והיה אם שכוח תשכח את השם אלוהיך, והלכת אחרי אלוהים אחרים, ועבדתם והשתחווית להם, עידותי בכם היום, כי אבות תאבדון, כגויים אשר השם מאבין מפניכם, כן תאבדון, עקב לא תשמעון בקול השם אלוהיכם. כלומר, זה בעצם הסיום של הפרשה שהתחילה בעקב, נכון? והיה עקב, תשמעו את כל הדברים האלה, את כל המשפטים האלה, ושמרתם ועשיתם אותם, ועכשיו זה מסתיים בעקב, לא תשמעו. בסדר? זה התחלה וסיום של אותה הפרשה. עכשיו אנחנו עוברים לא לגורל האישי, כן? הרי צונחה, בקרחה, כסף, זהב, ירבה לך, שאנחנו מדברים על הגאווה במובן הלאומי. האם יש מקום לגאווה לאומית קולקטיבית? זה מה שמתברר בפסוקים דלהלן. שמה ישראל? מה לא ברור? אני אשמח לענות, אם אני יכול. אולי גם לי לא ברור, אני לא יודע. כן, דבר. והיה אם שוכח, תשכח. כן. והלכת אחרי אלוהים אחרים, כן. ומה זה מתבטא היום? היום אין עבודה זרה, כאילו אף אחד לא, אין הרבה אנשים שאתה חווים אתה אומר דבר מעניין. כאן הכתוב מספר שהשכחה מביאה לעבודת אלילים, נכון? אבל היום השכחה לא מביאה לעבודת אלילים, נכון? כן. היא מביאה לדברים אחרים, אבל לא לעבודת אלילים. אז איפה זה כתוב בתורה? זה מה שאתה שואל? כן, ממה צריך להיזהר היום? כן, ראי, אנחנו לומדים את הטקסט או... או דברי מוסר? לא יודע, לא מבין בזה, לא יודע, לא מבין מה הוא אומר. כן, זה, הבנתי, רגע, הבנתי מה שאתה אומר, רק שנייה, שעה. לא יודע למה זה שייך. אני יודע, כתוב לי, תשכח, האלוהים אחרים, אני לא מגרה אותי לעבוד עץ ואבן, אבל יש פה משהו שכנראה שכן. אז אתה אומר, אתה רוצה לדעת מה הסכנות היום, כן?
אז כדי שאוכל לענות, מאחר ואנחנו בשיעור בחומש, אני אנסח את זה ככה, איפה זה כתוב בחומש, מה שצריך להיזהר ממנו, היום. אתה מבין אותי? לא יודע. אני חוזר על זה. אתה אמרת, הפסוקים אומרים לנו, ממה יש להיזהר בימי משה, נכון? בימי משה, אדם שהיה שוכח את השם, היה מגיע לעבודה זרה. עכשיו, אנחנו רוצים לשאול שאלה אחרת. היום אנחנו יודעים שהשוכח לא מגיע לעבודה זרה. אז למה הוא כן מגיע? כן. ואז השאלה מתבקשת, אם זה לא כתוב בפסוק הזה, באיזה פסוק זה כן כתוב? לא, בפסוק הזה כתוב רק עבודה זרה. אני רוצה למצוא את הפסוק שיגיד לי מה הסכנות שיש היום. אתה מבין? כן. כלומר, אם אתה מצאת תשובה לימי משה בפסוקים, אתה צריך למצוא תשובה לימינו גם כן בפסוקים. למרות שאני חושב שזה גם כתוב פה רק... אתה חושב שזה גם כתוב כאן? לא, זה... אני לא חושב שזה כתוב כאן. לא, זה כתוב, אלוהים אחרים זה לא חייב להיות עץ ואבן. זה יכול להיות גם... אז זה כבר... אתה אומר ככה, שאלוהים אחרים זה כבר כל מיני דברים אחרים. זה כבר מה שנקרא פרשנות משלית, אליגורית קוראים לזה. אוקיי. כן, אני רוצה פשט. פשט. אז אני מחפש, מהו הפסוק שיענה על השאלה שלך? כן, יש, לא יודע מה. אני אגיד לך איפה הוא, בפרק למד ב'. בפרק למד ב', פסוק א', פרק למד ב', פסוק א', מצאת? הם כנעוני, אתה מצאת או לא? פרק למד ב', פרק למד ב', אתה במדבר, זה לא יעזור. כלומר, זה נכון שזה פרק למד ב' מה שהיה לך, אבל זה במדבר, זה לא עוזר. אתה עכשיו בדברים, מצאת? כן. אה. הם. הם. כנעוני ולא אל. מה זה? לא אל. בלי אלוהים. יפה. כלומר, זה לא אלוהים אחרים, אלא זה לא אל. כלומר, זו חברה אתאיסטית. חברה שלא אכפת לה מאלוהים. כן, שכחה. אז מה הם עושים? כי עשוני ב... הבלהם. הבלהם. מה זה הבלים? שטויות. שטויות, יפה. כלומר, יש חברה שכשהיא שוכחת את השם, היא עובדת עבודה זרה. ויש חברה שכשהיא שוכחת את השם, היא עושה שטויות. בסדר? אז הסכנה של היום זה השטויות. מה הפתרון? ואני אקניהם בלועם. מה זה לועם? מה? אתה אמרת? לא, זה לא ערבים. הפלסטינאים. זאת אומרת, לא, זה עם שהוא לא עם. שאין לו הגדרה מצד עצמו, אלא הוא ממלא את החלקים הריקים של הזהות שלך. איפה שאתה לא רוצה להיות אתה, שם הוא נמצא. בסדר? לא הבנתי מה הקשר בין הבל ללא עם. כאילו אם אתה לא אדם... לא, לא, לא. זה יש קשר בין לא אל ללא עם. יש קשר... רגע, יש פה שני דברים. הם כנעוני בלא אל, כי עשוני באבליהם. כמה זה כעשוני, אדם? רגע, אתה קופץ משאלה לשאלה, אבל אני מנסה לך תשובות לשאלות שקדמו, ואתה במקום זה חוזר לשאלה אחרת. זה סימן שהתשובות שלי לא מעניינות אותך. לא, לא, לא. ולכן, השאלה אם אני צריך... כמו שזה מעניין, אז אני... לא, זה בעיה, לא. אני מתלהב. כן, אני חוזר. הם כנעוני בלא אל, כי עשוני באבלם. אמרנו, חברה אתאיסטית מגיעה לשטויות, נכון? אז מה צריך לעשות? שני דברים. ואני אקניהם בלא עם, זה כנגד לא אל, נכון? בגוי נבל אחיסם, זה כנגד אבלהם. הבנת? כלומר, יש פה שני תיקונים לשתי הבעיות. יש פה בעיה של שורש, יש בעיה של ענף. השורש זה לא אל, הענף זה אבלהם. כן? אז צריך לחזור אל השורש לא עם ולענף שזה אב להם בגוי נבל אחיסם. הבנת? טוב. מה ההבדל בין לא עם לבין גוי נבל? זה משהו אחר לגמרי. גוי נבל זה גוי שמשתמש גם בשטויות לרעה. כי האדם אומר, אני עושה אבלים, הזקתי לי מישהו? אז בא גוי נבל, הוא אומר, תראה, יש הבלים שגורמים לנזק למישהו.
זאת אומרת, זה לא אותו גוי, זה מישהו אחר. לא, זה אותו גוי. זה אותו גוי. גוי נבל החיסם, והוא מזלזל, למשל, בערך של החיים. כן, הוא מפתח איזה מין, איזה רומנטיקה של הערצת המוות. עם החגורות שלו וכו'. טוב. אז אני ממשיך עכשיו בדברים פרק ת', איפה שהיינו. פסוק א'. אנחנו עכשיו עסוקים בשאלה, מה המקום של הגאווה הלאומית? שמה ישראל? אתה עובר היום את הירדן, לבוא לרשת גויים גדולים ועצומים ממכה, ערים גדולות ובצורות בשמיים. שאלה, כמה בני ישראל היו? 60 ריבו, נכון? זאת אומרת, קרוב לשני מיליון נפש. האם יש אחד מעמי כנען שהיה מגיע לשני מיליון נפש? קשה לקבל. אלא הכוונה, הם ביחד. כל העמים ביחד רבים ועצומים ממך. למה קשה לקבל? עובדתית, ארכיאולוגית, היסטורית. ברור. אלא מה? כל הגויים הולכים לחוץ את הימים? לא, לא. עובר את הירדן. לא, הגויים לא נמצאים, כל הגויים נמצאים מעבר לירדן, נכון? אז מדובר שכל עמי כנען ביחד היו גדולים ועצומים ממכה. אחד הדברים שעזרו לנו מאוד לכבוש אותם, זה הפילוג שלהם. הם היו מפורדים ל-31 מלאכים. כן. ערים גדולות ובצורות בשמיים. אבל הרב, אמרו שכולם שכרו את סיחון ואוג, לא? כן, הסיחון ואוג זה היה הקושי הגדול. אז זה בשביל זה, כדי לנצח את סיחון ואוג, היית צריך להסתפק, לא יכולת להסתפק ביהושע בן נון. היית צריך להיות, אתה היית צריך אדם כמשה. ברגע שמשה מת, יש קושי. כן? איך אפשר להתגבר על 31 מלאכים? כן. עכשיו, ערים גדולות ובצורות בשמיים. מה פירוש הדבר הזה? זה באמת? איך הם ערים גדולות ובצורות בשמיים? נשמע קצת כמו דבר המרגלים אפילו, קצת טיפה כזה, מה? כן, אבל זה גם נשמע הזוי, לא? כן, זה נשמע שירי יותר. כן, אז הגמרא אומרת, מכאן שדיבר הכתוב לשון הווי. כלומר, מזה אתה לומד שיש בתנ"ך הגזמות. בסדר? זה חשוב לדעת את זה, כי יש לפעמים פרשיות שנראות משונות ביותר. אז צריך לדעת שיש הגזמות. עם גדול ורם, בני ענקים אשר אתה ידעת ואתה שמעת, מי יתייצב לפני בני ענק? וידעת היום, כי השם אלוהיך הוא העובר לפניך, אש אוכלה, הוא ישמידם, והוא יכניהם לפניך ורשתם ואהבתם מהר כאשר דיבר השם לאח. אל תאמר בלבביך, בהדוף השם אלוהיך אותם מלפניך לאמור, בצדקתי ואני השם לרשת את הארץ הזאת. בעוד שהאמת היא שברישת הגויים האלה השם מורישה מפניך. כלומר, בניגוד למה שאמרנו בגשר לגאווה הפרטית, שיש לה מקום, שאדם צריך לומר, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, רק הוא צריך לזכור את השם אלוהיו, שהוא הנותן לו כוח לעשות חיל, ביחס לעליונות המוסרית שלנו על העמים שאנחנו כובשים, דווקא פה זה לא. אין לך מעלה מיוחדת שבגללה זכית לכבוש את הארץ, יש רק חסרון מעלה אצל הגויים הנכבשים, כי הם רשעים, ואתה לא כל כך רשע. כן? אז מה שאומר, אל תאמר, כן? בצדקתי ואני השם לרשת את הארץ הזאת וברשעת הגויים האלה השם מרשע מפניך, כי לא בצדקתך וביושר לבבך אתה בא לרשת את ארצם. כן. זה קשור למה שהרמב״ם אומר, שבעצם לפרט יש בחירה חופשית ולפרט אין. בול, זה ממש קשור. כלומר, מה שקשור לדברי הרמב״ם שאומר שלפרט יש בחירה חופשית ולכלל אין. זאת אומרת, הגורל ההיסטורי שלך איננו נקבע על פי פרמטרים של זכות. אבל מה שכן, זה מה שדבר מעניין, אנחנו רואים לאורך כל התורה. שהתורה אומרת, להיכנס לארץ ישראל, זה לא תלוי בזכות שלך. יש איזה גורל היסטורי. אבל להישאר בה, זה כן תלוי בזכויות שלך. כן, ההתמדה של הישיבה בארץ. בדיוק כמו שאצל הכנענים זה היה. הכנענים יכלו להישאר בארץ כל זמן שהם היו צדיקים. ברגע שהם חדלו מלהיות צדיקים, גלו ממנה. זה לא שאלה של הסתכלות? אם הם יותר רשעים, אז גם אנחנו יותר צדיקים. השאלה מה מדגישים? לא, זה לא נכון. למה?
צדיקים, אבל יותר צדיקים מהם. אני יותר צדיק מהם. לא, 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 לא. כי גם אם אתה היית רשע, היית מגיע לארץ. לא אם הייתי יותר רשע מהם. תלוי. זאת אומרת, אם היית יותר רשע מהם, היית מגיע לארץ, אבל גם לא יורש אותם. זה מה שכתוב. כי לא שלם עוון האמורי עד הנה. זאת אומרת, תאר לעצמך, אני יודע שהכנענים היו נשארים צדיקים. ואנחנו היינו מגיעים לארץ. אז מה היה קורה? שם בחוץ. מה? לא. לא. היינו באים. לא. היינו מתחתנים איתם, וזהו. כלומר, היינו עושים עם משותף. כמו ש... כמו שעשה למשל יהודה, נכון? והיא בעת ההיא, וירד יהודה מאחיו, והיית הדיש הדולמי, והוא מתחתן עם כנענית. למה יהודה הלך להתחתן עם כנענית? כי הוא רצה להתיישב בארץ ישראל. כיוון שהוא רוצה להתיישב בארץ ישראל, הוא מחפש את הצדיקים שבאוכלוסייה הקדומה. בסדר? זאת הייתה המטרה. אבל מכיוון ששלם אבון האמורי, כיוון שהם הושחתו ביותר, לכן כשאתה נכנס, אתה גם משמיד אותם. אני רוצה להזכיר לך שלפי ספר יחזקאל, בפרק כף, עם ישראל במצרים היה גרוע כמו המצרים. נכון? כל תואבות מצרים עשינו שם. ואז קיבלנו תורה, אבל היה שם כל תואבות מצרים, ואף על פי כן יצאנו ממצרים. בסדר? אז זה מה שהוא אומר. מה? הכנענים ארורים, נכון? הכנענים ארורים. נכון. בכל זאת איך הוא... אם תגיד חיפש צדיקה בכנענים, אז תגיד על אברהם אבינו גם שהיה מחפש ליצחק. יפה, אתה שואל שאלה יפה. אם הכנענים ארורים, אז למה יהודה הולך להתחתן עם כנענית, אם תאמר שהלך לחפש את הצדיקים, וזה מצדיק, אז אם כך, למה אברהם מתנגד לנישואי יצחק עם כנענית, אם הכנענית תהיה צדקת? עד כאן שאלתך? תשובה. אברהם, יצחק ויעקב, שלושתם אינם רוצים להתחתן עם מישהו מחוץ למשפחה. כן, אברהם מתחתן עם שרה, שהיא אחותו או משהו כזה, יצחק עם בת דודתו, יעקב עם שתי בנות דודיו, בנות דודו וכו'. זאת אומרת, הכל נשאר, לבריאות, הכל נשאר במשפחה. מדוע? משום שעוד לא נולדה הזהות ישראל. זה צריך להישאר אם כן במעגל סגור, כדי להיות בטוח שגורם מבחוץ לא יקלקל. אפילו אם הוא יהיה צדיק, כיוון שהוא יכול להיות גם ארור. ארור וצדיק. מה שאין כן, יהודה, שבזה בדיוק הוא חולק על יוסף, שהוא סובר שהאומה הישראלית כבר נולדה, אז הוא דווקא רוצה להראות את זה, שעכשיו שנולדנו, יש לנו יכולת להרים את האחרים. כמובן. לעומת יוסף שהתנגד לזה. כן. טוב. כן. אם אין לכלל, אמרנו שאין לכלל בחירה, ובעצם זה גם לא של המלך אין בחירה. אם אין לה כלל בחירה, האם זה לא אומר שלמלך אין בחירה? שנאמר לב מלכים ביד השם בכל אשר יחפוץ יתן. זה מה שאתה רוצה לומר? כן, יש לכאורה לקבל את הפסוק. אם כי המפרשים התלבטו בפירוש של הפסוק. כן? אבל פשט, נגיד ההבנה הראשונית של הפסוק, זה שלב מלכים ביד השם. אבל הרמב״ם לא טוען שלפרעה לא הייתה בחירה בשיעבוד בני ישראל. הרמב״ם לא טוען שלפרעה לא הייתה בחירה בשיעבוד בני ישראל. נכון. אז הוא צריך להבין את הפסוק הזה אחרת. לא כמו רב המפרשים. כן. אז מה הכוונה של הכלל אין בחירה? איך הכלל אין בחירה ולמלך נשאר בחירה? לכלל אין בחירה, למשל, זה שעם ישראל השתעבד במצרים, אומר הרמב״ם, זה הצפוי מראש. אז אין מה לעשות, זה אפילו תהליך סוציולוגי הגיוני, שקבוצה אתנית שחיה בתוך קבוצה אחרת ושומרת על הייחוד שלה, מושכת התנגדות. כך ששעבוד מצרים, אפשר לומר, היה כתוב, הכתובת הייתה על הקיר. עכשיו, מה היה קורה אם פרעה היה צדיק ולא היה משעבד את בני ישראל? אז הפרעה הבא היה משעבד את בני ישראל. בסדר? זאת אומרת, לא הוא, אז מישהו אחר. הוא היו הורגים את הפרעה הזה. כלומר, התהליך הוא הכרחי, היחיד יכול לעכב, להאיץ, וכדומה. כן. אחרי מלחמת ששת הימים, כן. הייתה גאווה לאומית. כן. זה היה גאווה מסוכנת? אחרי מלחמת ששת הימים הייתה גאווה לאומית. האם זאת גאווה מסוכנת?
תלוי במה. היינו אחרי יום, מה קרה אחרי זה יום כיפור. הייתה מלחמת יום כיפור, צריך לברר. מה זה גאווה לאומית? אז פה מסביר לך הכתוב, גאווה לאומית אין לה מקום. נכון? למה? כי אתה חושב שבצדקתך, לא בצדקתך. נכון? אני ממשיך בפסוק. לא בצדקתך וביושר לבבך אתה בא לרשת את ארצה, כי ברשעת הגויים האלה השם אלוהיך מורישה מפניך, ולמען הקים את הדבר אשר נשבע השם לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב. זה מה שנקרא סגולה. יש דברים שתלויים בסגולה, יש דברים שתלויים בבחירה. נכון? מכיר את המושגים האלה? סגולה ובחירה? כן? מי משתמש הרבה בהם? הרב קוק. איפה? איגרת תקנה. איגרת תקנה בעיקר, זה המקום המפורסם. כן, מה? כן, היה בכל מיני מקומות, גם במדבר שור. אולי נסביר את הדברים שמופיעים בספר איגרות הראייה. הניסים הולכים להתרבים. כן. ידע הדרת גאונו ששני דברים עיקריים ישנם, שהם יחד בונים קדושת ישראל וההתקשרות האלוהית עמהם. האחד הוא סגולה. מה זה סגולה? כלומר, טבע הקדושה שבנשמת ישראל מירושת אבות, כאמור לא בצדקתך. מאיפה הפסוק? מהפרשה. אז איפה מוצאים את הרעיון של הסגולה בישראל? הוא בפסוק הזה. לא בצדקתך. כן, וידעת כי לא בצדקתך השם אלוהיך נותן לך את הארץ הטובה הזאת לרשתה. כי עם קשה עורף אתה. זכור, ואז יש פה ראיה לזה שאתה עם קשה עורף. מה הראיה לעם קשה עורף? כל הפשלות שעשית במדבר. בסדר? ואז יש פה הקדמה גדולה לכל הנושא של אזכור חטא העגל וכדומה. חטא העגל, חטא המרגלים, הכל עכשיו משה שופך עלינו. אבל מה המטרה של השפיכה הזאת? של השפיכה הזאת? למה משה שופך לנו עכשיו את כל מה שאנחנו לא בסדר? למה? אז מה הוא רוצה להוכיח? הוא רוצה ללמד שאנחנו עם סגולה. כן? זה מה שאומר גם רבי יהודה הלוי בספר הכוזרי. כשהוא רוצה להסביר לחבר שאנחנו עם סגולה, אז הוא מעריך מאוד בתיאור חטא העגל. כי אם הקדוש ברוך הוא המשיך לבחור בנו למרות שעשינו את העגל, סימן שלא המעשים הם הקובעים את זהותנו. בסדר? מה זה עם קשה עורף? קשה עורף, הכוונה שהוא לא, לא קל לו לחזור בתשובה. מה עושה העורף? מאפשר לפנות, נכון? אבל אם העורף קשה, קשה לי לחזור. בסדר? הרב צבי דמי, מצדת צה"ל, זה לא עניין פרטי, זה לא אני על הקד, זה גאווה לאומית. נכון. והוא אומר שאין מקום לגאווה לאומית. אמרתי שאין מקום לגאווה לאומית במובן של, במובן המוסרי, שאתה חושב שיש לך זכויות, שבגלל הצדקות יש לך מעלה. ההפך, כן, המעלה של צה"ל זה לא בגלל שאתה יותר צדיק. זה בגלל שהקדוש ברוך הוא נתן לך את זה. כן? עכשיו, לגבי... מה? קשי עורף, מה אתה רוצה? אני רוצה להוסיף עוד משהו לגבי קשי עורף. בערבית, ערף, מה זה? יודע. יודע, נכון? לא יודע, מה נערף? כן. מה בערף? כן, מה נערף? כן, אז זאת אומרת שעורף זה הדעת. כן? זאת אומרת, קשי עורף, אתה קשה בדעת. מסביר המהר"ל מפראג, שאצל הגויים, הם נקראים קרובי תשובה. למה? אתה מוכר להם לוקשים. אתה רואה עם של עובדי עבודה זרה, ברברים, אתה בא ואומר כמה מילים כאלה עמוקות, עם בגד מיוחד, ומדבר בטון מיוחד, בפתוס, ואז כולם עוזבים את האלילים ומשתחווים לצלב. כן? ככה זה קרה עם השליחים, נכון? מה היו עושים השליחים? היו מגיעים לאיים רחוקים, עם צלב והקרנה נפשית מאוד גדולה, ואז כולם קיבלו את דבריהם. עם ישראל לא אוכל את זה. אתה טוען טענה, תוכיח אותה. לכן זה עם קשה עורף. לכן זה מעלה, זה שעם ישראל לא כל כך נוח לחזור בתשובה. זה
לגבי פרט וכלל, כאילו, זו אמירה לגבי העם. גם וגם, כנראה הכל, כן. את אומרת, לגבי הפרט, לגבי הנילוס, הכל. לפי דבריך, לפי דבריך, אנחנו, יש לנו אומה. אז צדיקים בתוכנו יכולים להתחתן לגויים. זאת אומרת, שמכיוון שאנחנו כבר קיימים כאומה, אז אנחנו יכולים לצרף אלינו נשמות מאומות העולם שמתגיירות. זה בדיוק העניין של הגיור. הרי כשמשל תמנע, הפילגש של אליפז רצתה להתגייר ולא התקבלה אצל אברהם, ולא אצל יצחק ולא אצל יעקב, הרי היא לא רצתה להינשא בגיותה, היא רצתה להינשא בגירותה, ואף על פי כן לא קיבלוה. כי כל זמן שעוד לא קנית את העוצמה הנדרשת, קשה לך לקלוט אלמנטים מן החוץ. אז לכן אנחנו כן יכולים להביא מאומות העולם אלינו. כמו שכתוב, ואבדיל אתכם מן העמים. אומרים חז"ל, ולא את העמים מכם. ואבדיל אתכם מן העמים, כלומר אנחנו לא יכולים להפוך לגויים, אבל לא הבדלתי את העמים מכן. אנחנו יכולים להפוך גויים ליהודים. כן. ואז יש פה רשימה ארוכה של צרות שעשינו, שמתחילה בחטא העגל, והיא ממשיכה עם חטא המרגלים ועוד כמה פשלות, שנעסוק בהן בפעם הבאה. שלום.